רוצים קירוי לרכב החדש? פרגולה מאלומיניום, גגון יפה לכניסה לבית או מחסן שיחזיק לכם לאורך שנים? כל המוצרים האלה מגיעים כאן. המפעל של קנופיה פלרם בגליל העליון, שהפך להיות המותג המוביל באירופה. אבל רגע, למה רק באירופה? הגיע הזמן שגם הישראלים ייהנו מכל הטוב הזה. חברת קנופיה מבית פלרם ישראל מספקת פתרונות לחצר ולחוץ הבית כבר 20 שנה. אנחנו מייצרים מוצרי איכות כחול לבן, גזיבואים, פרגולות מיוחדות, מחסנים ופתרונות קירוי לכל מטרה. כל המוצרים שלנו מגיעים בערכה להרכבה עצמית. ההוראות והחלקים בפנים הוא מאוד פשוטים להרכבה. ואם אתם מעדיפים נוכל לשלוח מתקין שיגיע אליכם עד הבית. הלקוחות שלנו מקבלים עד 15 שנות אחריות. וממש עכשיו, לרגל חגיגות ה-20 של קנופיה, אתם זוכים בשלל הטבות ומבצעים שמחכים לכם באתר לזמן מוגבל בלבד. אז אל תחכו, האוויר כבר כאן, שדרגו את הבית ואת הגן. כנסו עכשיו לקנופיה.co.il